התקשרה אליי, אמר שהיא מפחדת, שיש טילים, שיש מחבלים מסביב. אבל היא דאגה להגיד לי, תשמרי על ההורים אם אני לא אחיה, אל תשקעו, תמשיכו לחיות. שהלב שלך ברח כבר מהכלא, ועכשיו לקח לו חופש בטן גר, ואת תרוצי אליו, זה ברור שתיפגעו אחרי יומיים. הוא יגזור לך את הלב עם מספריים, הייתי משלם לראות את זה עכשיו. את מטורפת, שיחקת ליבן שמה כאילו את איזה סרט, לקחת אותו תפקיד ראשי בגלל שאת פוחדת מה יהיה לך עם הלב. כן, זה הגיוני, בסך הכל חיפשת בובה שרק תחליף אותי, אבל השארת קוצים בתוך כל השדות שלי, וזה עולה